עידו, כמה זמן אנחנו כבר יושבים כאן על החוף? אני לא יודע, אבל אני חושב שהגיע הזמן ללמוד משהו חדש בעברית. רעיון טוב! היום נלמד איך סופרים בעברית מ-0 עד 10. רגע, יש משהו חשוב שצריך לדעת לפני שמתחילים. בעברית יש מספרים בזכר ובנקבה. אבל כשאנחנו פשוט סופרים 1, 2, 3, אנחנו משתמשים בצורת הנקבה. אז בסרטון הזה נלמד רק את צורת הנקבה, ונשאיר את צורת הזכר לפעם אחרת. מעולה. אז בואי נתחיל לספור מ-0. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. זה לא היה קשה בכלל. עכשיו בוא נשתמש במספרים בחיים האמיתיים. למשל, תסתכלי סביבנו. כמה מגבות יש לידינו? 1, 2, 3, 3 מגבות. יפה! ומה עוד אפשר לספור? אפשר לספור כמה כוסות יש לנו פה? 1, 2, 3, 4! 4 כוסות! מעולה! ועכשיו בוא ננסה משהו אחר. מספר טלפון. אז איך אומרים מספר טלפון בעברית? כשאומרים מספר טלפון, בדרך כלל אומרים כל ספרה בנפרד. אז מספר הטלפון שלי הוא 052 123 45 67. אהה, רשמתי לעצמי את המספר שלך. עכשיו אני חושבת שאני כבר זוכרת את כל המספרים. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. כל הכבוד! עכשיו אנחנו יכולים לספור עד 10 בעברית.